בסדר, תודה. רוצה להגיד אולי איזה משפט? למה אתה קונה כל כך הרבה דברים? יש לנו תינוק קטן, אני רוצה אוכל את זה. אוקיי. תודה. יום טוב. We slept at home, but not slept very well, because Nahariya was bombed with Katyusha all night and all day long. היה קשה מאוד. שמענו את הבומים כשהיינו במיטות, ירדנו למקלטים והתארגנו לעזיבה.